כן, כן, עוד כותרת שיוצאת היום בבוקר, איראן שילמה 100,000 דולר, או התכוונה לשלם 100,000 דולר, תפסו אזרח ממוצא כלשהו, חאג' רדואן, סליחה. ו100,000 דולר עבור חיסול של כן, מטורף מה שקורה עם מדען. מטורף מה שקורה עם האיראנים. צריך לבדוק, אני אומר את זה מה זה בזהירות, כי אני לא יודע, כי גם היה את הממן הזה מאשקלון. אבל אל תלך על זה שהשבק יכול גם לא, לא, אני הולך על הכיוון של צריך לבדוק את הנושא, כי ראיתי שנניח שניים מהחשודים הם עולים מרוסיה, שעלו, כן, שעלו מרוסיה לדעתי השנה, או לפני שנה בזמן המלחמה. אוקיי. ועכשיו גם אני מבין שזה, צריך כן, רק לבדוק את זה. אני לא אומר, חס וחלילה, אני לא מכוון, אבל אולי בעולים החדשים, יש, רוסיה ואיראן מאוד קרובות. נו. צריך לבדוק שאולי בגל העלייה הגדול שהיה במלחמת רוסיה אוקראינה, כן, כן. לא, שזה לא איזה ישראלי שחי פה שנים, כן. וזה, היה את הממן ההוא, אבל הוא חי באילוז. טוב, בוא נגיד בוקר טוב, אתה רוצה להגיד אתה שזה לא שמה כאילו קרמלה מנשה אומרת לו? כן, השר מיכל שיקלי, לבריאות, שר התפוצות והמאבק באנטישמיות, בוקר טוב. בוקר אור. תשמע, אתה אמור להיות השר הכי עסוק בממשלה, כשאתה רואה את מקרון. כן. אני לא משנה, התבטאויות אחת יותר אומללה מהשנייה. ישראל הוקמה בגלל האום, איך הוא אמר את זה, ישראל מתקיפה, חיזבאללה מגיב, ישראל צריכה להפסיק את התקיפות. כן, בוא נעבור רגע ל... לאן אתה עובר? לבנט, אני חייבים... כבר, כי... כבר... אתה רוצה מה, אנטישמיות? לא, לא, עוד מעט, עוד מעט, אז תדבר על בנט, תהלת את השם. חייבים להתייחס לבנט מקים מפלגה ומצהיר שמי שימלא את השורות שם חייב לעבור בדיקת פוליגרף, שיהיו אנשים יותר... בעיקר בגלל אנשים כמוך רומזים שם. כן. זה טראומה, כן. לא, לא, לא פשוט, לא פשוט. מה יקרה אם חס וחלילה יהיו שם אנשים שמסרבים לשקר ולרמות ולעונות? זה ככה אי אפשר יהיה לקחת שוב. אתה יודע, בסקרים הוא על 20 מנדטים. כן, אני זוכר סקרים, גם הימין החדש וגם ימינה. איך זה נגמר בסוף, כולם יודעים. ואני חושב שהייתי מציע לכל אותם מועמדים מראש לחשוב טוב טוב לפני שהם חוברים לספינה שמנוהגת על ידי האדם הכי פחות ישר שפגשתי בחיים הציבוריים במדינת ישראל. אולי גם הכי פחות חכם לצאת בהצהרה כזאת אחרי באמת, אתה יודע, אין סמל לבגידה בקול של הבוחר ונטילת תפקיד כמו ראש ממשלה, סתם לחשוב, אתה יודע. אין תקדים. אין, אז כאילו... למעשה ההונאה והרמייה הפוליטיים שהוביל נפתלי בנט, ואני רואה שגם, אתה יודע, לאחרונה ניסו, אתה יודע, להשוות אותו לגדעון סער. אתה יודע שהמון ביקורת על גדעון סער, והיועמ"שית, וההתנגדות לרפורמה, ומה לא. אבל, יאמר לזכותו, שהוא אמר לך, תחילה, אני לא הולך לממשלה עם הליכוד ועם נתניהו. והנה, עכשיו הוא בפנים. ומה ש... כן, בסדר, זה אחרי השגה באוקטובר, זה כמו בניגן. לא, אבל לא בבחירות. נכון, נכון, זה שואני קצת. אצל בנט, הזמן שלקח לו להפר את כל ההבטחות שלו, זה פחות או יותר 24 שעות, כן, זה הסדר גודל. כן. גם מרד, וגם רם, וגם לפיד כראש ממשלה, וגם כשהוא אמר בשומר חומות, אי אפשר בגלל המציאות הביטחונית. באמת תופעה יחידאית. כן, וגם הציבור, אתה יודע, 20 מנדטים אין לו בחיים, אבל בוא נגיד שאם יש אנשים שאומרים, בוא נזה, ראש ממשלה שאני זוכר מתקופה שקטה לפני שהתחילה התקופה הזאת, אז אני אצביע לו, כי יש הרבה אנשים כאלה. אני רק אגיד, גם האנשים האלה, כן, שזוכים את בנט אומר, אני עושה את הכל כדי לא ללכת עוד פעם לבחירות, ואני הצלתי את המדינה מבחירות, הם אלה שרוצים בזמן מלחמה שנלך כולנו לבחירות. זאת אומרת, פתאום בחירות... לא יוצאים מבחירות, זה דבר אחד, הבחירות הגיעו די מהר. דבר שני, שני כתבאמים הובילו אותנו לאבד שטח ריבוני, ימי, חשוב, עם פוטנציאל של משאבי אנרגיה אדירים. משמעות כלכלית אדירה יש להסכם הזה. אבל זה לפיד. יש סרטון מפורסם
של מר לפיד, שאני שמח לראות אותו מתחרה שם, ולא יודע איפה הוא כבר מתחת שם לקו העשרה מנדטים, מסביר שזה רחוק בים. זה הסכם דרמטי שנחתם ממדינת לבנון, זה הסכם רע מאוד, שהרקע שלו המייתי היה בעצם סך הכל איום של חיזבאללה עם שני כתבנים שריחפו מעל אחת האסדות בצפון. כן, בוא, אתה, בוא, הממשלה הזאת לא יכולה באמת לנפנף מול יאיר לפיד על כתבם אחד או שניים, כן, יש פה זה, אבל העניין הוא שאז... הממשלה הזאת יצאה למלחמה שלקחה את חיזבאללה 30 שנה אחורה, ובעזרת השם תסרטט מציאות חדשה לחלוטין. כן, אבל איזה מחירים שלנו בדרך, אתה יודע, אולי יהיה קשה לשבת על זה בקמפיין של להראות איפה היה יותר רועש. אני חושב שהכל הולך אחר החיתום, ומה שמשנה בסופו של דבר זה התוצאות בסוף המלחמה, ומה המציאות שאנחנו מורישים לדורות הבאים ל-10 ול-20 שנה קדימה. חשוב מאוד. אנחנו בתוך האירוע, ואי אפשר עכשיו לצאת בהצהרות ולומר שסיימנו וכולי, אבל יש תפנית שהיא תפנית אסטרטגית, שהיא תפנית היסטורית, ואני מאוד מקווה שנמשיך באותו קו שאנחנו הולכים בו בחודשים האחרונים, של רוח דברי דוד, רדוף אויבי והשיגם ולא אשוב עד כלותם. וזה למרות שרצית להחליף. וזה שירות אדיר לדורות הבאים. וזה למרות שרצית להחליף את שר הביטחון. אבל אני לא מייחס לו את הקו ההתקפי. אני קצת מכיר את הדיונים ואת את הדברים ומי נגד מי. באמת? כן, אני אומר. בוא נאמר את זה יותר למרות ופחות בזכות. זאת אומרת, הקו ההתקפי הוא למרות גלנט, לא בזכות? נכון. מעניין, מעניין מה שאתה אומר. תגיד, אני יכול שאלה קצת out of context רגע. יש עכשיו דיוני תקציב מאוד כבדים, עם ישראל קצת בלחץ, מה הולך ליפול עליו, מה הולך לנחות עליו. אומרים אנשים, חבר'ה, גם הממשלה צריכה לעשות, היא צריכה לסגור משרדים. צריכה להראות נכונות לסגור משרדים. מעניין אותי אם עמיחי שיקלי אומר, בונה, האמת, צודקים, כולם הולכים לשלם, גם אנחנו צריכים לקצץ, ואומר, נניח, אני חס וחליל, לא מזלזל במשרד, משרד חשוב מאוד, אבל אומר, גם אני חושב שזה נכון. איזה משרד? לסגור את משרד התפוצות. בוא נאמר, א', אני כרגע השר היחידי שוויתר על משרד כדי להוביל מהלך של סגירת משרדים נוספים, זה קרה לפני חצי שנה, אני מזכיר לך שהייתי השר לשוויון חברתי. נכון. ההחלטה להעביר את זה למישהו אחר היא לא החלטה שלי. אני אמרתי, אני מוותר על המשרד הזה, וחוסך, אני, הלשכה שלי נפתחה בחצי מבחינת הצוות, וברמה האישית דווקא יש איזה משהו, מבחינה כמה זה חסך למדינה, זה לא חסך הרבה, אבל מבחינת כמה זה צמצם את גם היקף הפעילות וגם את האנשים שאני עבדתי איתם, אז זה בצורה משמעותית. דבר שני, משרד תפוצות הוא משרד קטן מאוד מבחינת היקף כוח האדם, ועם אימפקט גדול מאוד. רק אתמול מכריזות קנדה וארצות הברית על סמידון, שהוא אחד הגורמים הכי שליליים בכל מה שקשור למחאות הענקיות. מה זה, זה ארגון זכויות אזרח. בקנדה מציג את עצמו כארגון פרו-פלסטיני למען האסירים ולמען הסוגיה הפלסטינית, בפועל מחובר חזק מאוד לחזית העממית. אנחנו פרסמנו כמה דוחות בהקשר של הארגון הזה, פנינו למקבלי החלטות במדינות האלה, היה לזה השפעה, ואנחנו רואים שהארגון הזה מוכרז אתמול כארגון טרור, ויש עוד ארגונים שנמצאים על הקנה, וזה פעילות שהיא פעילות חשובה. נזכיר גם את ארגון NGO מוניטור, שעשה רבות בעניין הזה. ארגון NGO מוניטור, ואיתי ראובני, שהוא מוביל את התחום הזה, עושה עבודה מעטימה. אל תגיד את השם שלו, שלא, שהאמריקאים לא יוציאו נגד סנקציות בהאג. כן, אבל זה להפתיע. תגיד רגע, מעניין אותי. ונעשית מעט אנשים שעובדים 24/7 כדי פשוט לרדוף אחרי כל אותם מחוללי אנטישמיות גם באירופה וגם בצפון אמריקה. כן. וכמובן גם כל בית החינוך היהודי, שאולי זה לא נושא שתופס פה כותרות, אבל הפוטנציאל שיש היום לחיזוק הבתי ספר היהודיים בארצות הברית, כן, חשוב. רמת האנטישמיות שלה היא אדירה, ומדינת ישראל משקיעה בזה הרבה מאוד משאבים, ואגב כמעט כל שקל שמושקע במשרד תפוצות בצפון אמריקה, יש לפחות
חמישה שקלים של הקהילה ושל תורמים שם, אוקיי, שבעצם מושקעים באותם פרויקטים, ולכן אוקיי. עם מעט עושים הרבה מאוד. תגיד, אפרופו התפוצה הזאת החשובה האמריקאית, מה, זאת אומרת, אתה כשר תפוצות, מה אתה רואה מבחינת ההייפ? אנחנו עוד שנייה בבחירות בארצות הברית, בחירות הכי גורליות למדינת ישראל, בטח שבחיים שלנו. קודם כל, בעד מי אתה? בואו, אני לא חוקר בתפקידי כשר תפוצות את בעד מי הם בבחירות, זה לא משהו שהוא אני עוקב אחריו. כמובן שיש סנטימנט שהוא ביקורתי כלפי, אתה יודע, איומים באמברגו. הוא מוצדק בעיניך? מה זה? הסנטימנט הביקורתי לביידן, לקמלה, על מה ש... כן, אגב, הוא הגיע עוד קודם, כשאתה מדבר על ארצות הברית, העיקר הביקורת הייתה על ההיעדר טיפול תקיף במחאות מאוד מאוד קשות ובתקריות אנטישמיות מאוד קשות בקמפוסים האמריקאים. אבל השר שיקלי, יש ויכוח עם פתחי פה, זה ויכוח של גישה. אני אומר שמה שארצות הברית עושה לישראל במהלך המלחמה הזאת בהרבה נקודות, וגם עכשיו, זה בתפיסה שלי ממש סוג של בגידה. פתחי אומר, זמרי, אתה לא רואה את התמונה, זה רק דברים שעושים כלפי חוץ, הכל בסדר. לא, אני אומר, יש פה אלמנטים מכעיסים, אבל בגידה היא אמירה של נטישת המדינה הקטנה הזאת אל מול האויבים שלה, זה לא נכון. זה ללכת רחוק, אני חושב, במילה הזאת. אני כן חושב שהמערכת היחסים היא מאוד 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 מורכבת. צריך להסתכל עליה בצורה מאוד מפוקחת, ולקחת בחשבון גם את השטאפ האדוק שיש לך עם סנטקום, עם הפיקוד מרכז האמריקאי, עם בעצם פריסה פה של מערכות שמקבילות לחץ, כדי ש... כן, זה פחות קשור לממשל, אבל זה עוקף ממשל קצת. הכל קשור בהכל. מה שאני בא ואומר, המערכת יחסים עם ארצות הברית היא באמת קרדינלית, זה דבר אחד. מה שכן, וכאן אני מתחבר לתדר הביקורתי, הסנקציות על אזרחים ישראלים שהובילו ארגון מחאה, כמו ארגון צו 9, זה דבר חסר תקדים. זה דבר רע מאוד ביחסים בין מדינות ידידותיות. איומים באמברגו, שגם מוזלפים לתקשורת. אלה דברים שאני רואה אותם כדברים רעים. ואגב, גם הנושא הלחץ ההומניטרי, למשל כרגע בצפון הרצועה, בסוף, א', מבחינת הדין הבינלאומי, הפרקטיקה של מצור, כשאתה מאפשר לאוכלוסייה האזרחית לצאת, היא פרקטיקה חוקית לפי החוק הבינלאומי, ולכן הלחץ הזה הוא מהצד של, נקרא לזה, דין בינלאומי, אין לו שום הצדקה, והוא מגיע בעיקר ממניעים פוליטיים פנימיים ברקע מערכת הבחירות שם. ומה שקורה בסופו של דבר עם הלחץ הזה ההומניטרי, בעצם המלחמה מתארכת, וזה מאוד מאוד מקשה עלינו. הם לא יתנו לך לצח. ואני חושב שהביקורת בהקשר הזה היא מוצדקת, ויש פה מחלוקת שהיא מחלוקת מאוד רצינית. טוב, אבל באמת אנחנו... אנחנו כאילו מדברים על זה במקרון הזה, אבל יש לחץ בינלאומי אדיר על מדינת ישראל. אדיר. כן, יש לחץ כבד, זה נכון מאוד. הלחץ הזה מגיע גם על הרקע של הסגרה עכשיו מול יוניפיל, גם מאיטליה, גם מצרפת, גם איטליה יש לה שם כוחות, גם הספרדים יש להם שם כוחות. כאשר זה נוגע לממשלות שממשלות שמאל, גם הממשל של מקרון, גם הממשל הספרדי, זה יותר מובן. כשזה מגיע מג'ורג'יה מלוני זה קצת פחות מובן, אדם שהיא כן נמצא לאורך המלחמה קו שבוא נאמר את זה ככה, הוא לא כן, קו כן. פרו-ישראלי מובהק, בשונה אגב ממפלגות הימין האחרות באירופה. היא גם לא הצטרפה למפלגת הימין החדשה האירופית שקמה, שמאחרת. טוב, זהו, אבל לא נתעסק בה, כי הציבור לא מכיר אותה, הם רוצים להתעסק בווייב. השר שיקלי, זה לא עניין של כמה ימים בגלל שנתנו בדחיה, באמת, המטרנו עליהם אש והרבה הרוגים, הרבה אזרחים וזה. זה לא עניין של כמה ימים של לעשות איזה רעש, אל תתקפו, ואתם הגזמתם, ואתם יוצאים משליטה, ואחרי זה נחזור לעשות מה שאנחנו רוצים, כמו שראינו שהתקפנו הבוקר? יש פה כמה היבטים. היבט אחד, יש פה אינטרסים כלכליים, צרפת מושקעת בלבנון לאורך כבר מאות שנים, כן? לבנון הייתה בעצם מדינת חסות צרפתית, ויש שם אינטרסים כלכליים מאוד עמוקים, וזה אחד הדברים שהניעו גם את הסכם הגז השערורייתי, שנחתם בעצם בהובלה של צרפת,
עם ביקורים תקופים ורבים של ראש הממשלה דאז יאיר לפיד אצל חברו מקרון. אז יש פה הרבה מאוד אינטרסים כלכליים, זה דבר אחד שצריך לשים אותו ולהבין אותו. הדבר הנוסף זה עניין של, נקרא לזה כבוד. ברגע שיש כוחות שהם כוחות ספרדים או כוחות איטלקיים, והכוחות האלה כרגע בעצם צהל בקש ממדינת ישראל ביקשה, שהכוחות האלה יפנו את השטח, כוחות שלא עומדים במשימה שלהם, וכרגע רק מפרים. אנחנו רואים את היקף השיגורים והפעילות של חיזבאללה בסמוך לעמדות של ווינפילד, והמדינות האלה סרבו. והסירוב הזה יוצר חיכוך, יוצר עימות. זאת המציאות, זאת אומרת, יש פה כמה היבטים. כן, תגיד. ונפלנו על הבחירות הדרמטיות שם, שהן גם באמת מתרללות שם את כל ה... כל המדינה הזאת, שהיא גם בסערה מאוד מאוד גדולה בינה לבין עצמה. כן, טוב, אנחנו רוצים להגיד לך תודה וחג שמח. חג שמח, שיקלי. שיקלי. חג שמח, ולחזק את כל הלוחמים שמקשיבים, ואת כל הנשים שממתינות בבית, וההורים שממתינים לילדים, ובאמת לומר תודה לדור הצעיר הזה, ולמילואים ניקים, ולאחל להם הצלחה רבה במשימות שלהם. תגיד, בדיוק נזכרתי רק שהמשוגעים עדיין מפגינים מחוץ לבית שלך, בחנתון שם? זה הפך להיות יותר חוג כזה שמתכנס אחת לשבוע. אפשר להירשם? איך זה עובד? מקבלים חדשים? אני אשלח לך לינק אחד. אשלח לי לינק, תודה רבה לך, שר עמיחי שיקלי. שר התפוצות והמאבק באנטישמיות, תודה. תודה שיקלי. רבה רבה. אשכרה, מפקידים שם בחנתון השוגעים האלה של הקפלן. כן, יש שם עוד זה. למה האיראנים צריכים לשלם 100,000 דולר למישהו שיעשה כרזות נגד ביבי? זה כאילו כל קוסטה יכול, נו. יאללה, שים איזה שיר.